שלום, קוראים לי שרית, אני מטפלת רגשית, ואם את או אתה מחפשים מטפלת שיכולה לעזור לכם לחבר קצוות, ליצור בהירות במצבים רגשיים מורכבים, כל מיני, כשאתם מחפשים משמעויות מאחורי הדברים שאתם חווים, או ריפוי מהכאב הפנימי שהולך אחריהם כבר הרבה זמן, ואתם פשוט לא יודעים איך להוציא אותו ואיך ללמוד לנהל את הכאב, כך שזה הופך להיות, במקום דבר מסתק אתכם, זה הופך להיות דבר שמצמיח אתכם ומביא אתכם לקבעים שאתם לא תיארתם לעצמכם שאתם יכולים להגיע. מרקנית מטפלת מאוד נעימה, היא מאוד קשובה למטופלים שלה, היא מאוד פעם מהכיסה שהיא רואה קודם כל את המכלול של הדברים שהם הביאו אתכם למצב כמו שאתם היום, ומתוך כך היא יכולה גם להראות לכם את הדרך החוצה מהמצב הנוכחי למקום קבוע, שמשם אתם תוכלו לראות את האופק ולראות את הצעדים הבאים, איך לצעוד לעבר האופק הברור הזה והטוב. אני מאוד מאוד ממליצה, ואם מישהי צריכה להתקשר ולברר, אז אני יכולה גם באופן אישי מאוד עוד להמליץ. אז המון בהצלחה, ואל תישארו לבד עם הכאב, יש דרך החוצה מהכאב ולצמיחה בעזרת השם.